אז בואו, אני קודם כל ערב טוב לכולם, בואו אני אציג את עצמי. אני שחר קזז, אני מפתח פרונט-אנד בחברה מדהימה בשם לומיגו, שעושה סרברלס מוניטורינג. אני חבר בארגון NGNeat בגיטאב, שעושה כל מיני פרויקטים מגניבים באנגולר, וזה אני פה בתמונה. אז כמו שהבנתם מהטייטל של ההצגה בעצם, של השיחה, אנחנו הולכים לדבר בעצם על אינטרנשיאליזיישן באנגולר. אז בואו נעשה שנייה איזשהו ריוויו, קצת על מה אנחנו הולכים בעצם לעבור היום. אז קודם כל אנחנו בעצם הולכים לדבר בכלל על העולם של אינטרנשיאליזיישן, I18N. אנחנו נדבר קצת על בעצם על מה זה טרנסלוקו ומה היכולות שלו ואיך אנחנו בעצם משתמשים. ואנחנו נעשה גם איזשהו סשן קטן של לייב קודינג, שבו נעשה איזושהי דמנסטרציה קצת של כמה דברים מגניבים. אז אני חושב שהבנתם את הדאטל של הטוק, אתם יודעים שהנושא הראשון זה I18N, אז אני חושב שאתם יכולים בכלל להתחיל לנחש מה זה I18N. אז I18N זה ראשי תיבות, שכאילו לאנשים נמאס להגיד בעצם מילה עם 18, עם 20 אותיות, אז המציאו את הקיצור הזה של I18N, שבעצם אומר Internationalization, וברשותכם אני גם אמשיך לקרוא לזה ככה בהמשך ההצגה. אז מה זה בכלל אומר? אז בין אם האתר שלכם כרגע תומך בכמה שפות, הכוונה בשפות תצוגה למשתמש, זאת אומרת יש לנו את הדרופ דאון החמוד הזה בדרך כלל, בין אנגליש לספניש, אז בין אם הוא עכשיו תומך, או שהוא בעתיד יתמוך, כי פתאום אתם תצטרכו, יש לכם לקוחות מגרמניה, מיפן, וצריך להתאים את האתר לצרכים, כי היום כאילו בעולם שלנו זה, הנגישות הזאת זה משהו שהוא מאוד מאוד נפוץ. אז בעצם אתם עושים אינטרנשיאליזיישן, אתם עושים I18N. אז בואו נדבר שנייה קצת על איך המנגנון הזה עובד באופן כללי, בעצם מה זה המנגנון הזה? ואיך אנחנו בעצם משתמשים בו היום. אז זה מתחיל עם זה שיש לי בעצם כבסי ג'ייסון שונים, שבאים ומייצגים בעצם את התרגומים של השפות. זאת אומרת, יש לי אנגלית, יש לי ספרדית, יש לי איטלקית. אז נניח יש לי איזשהו זוג, אז יש לי לדוגמה את הטייטל של האפליקציה שלי, שהוא, הערך שלו הוא ווב טייטל באנגלית, בספרדית הוא טייטל לו The Application, ובאיטלקית עוד איזה משהו. אז בעצם יש לי איזושהי שכבה, יש לי איזשהו קטע קוד או ספרייה, שהתפקיד שלה זה בהינתן איזשהו קי, לדעת ולבוא בעצם להציג את התרגום הנכון למשתמש. זאת אומרת שאם עכשיו השפה שהיוזר בחר לראות היא אנגלית, אז אנחנו נדע להציג לו את התרגום הזה באנגלית, אם עכשיו הוא החליף לספרדית, אנחנו נדע להתקן את הוויו, וכדומה. אז אוקיי, אז יש כבר היום ספריות שעושות את הדברים האלה, וגם אתה יכול לממש את הקוד הזה בעצמך. אז השאלה היא בכלל למה, כאילו איך הגענו למצב שאנחנו בעצם רוצים לבוא ולכתוב עכשיו את טרנסלוקו. אז הדבר הראשון שאנחנו עשינו, אני חושב כמו שכל אחד מכם שהיה רוצה לבוא ולהטמיע, זה היה מחפש I18N, Angular או Angular Internationalization, ועושה איזשהו בראוזינג על התוצאות. אז הדבר הראשון שנתקלנו בו בעצם, הספרייה הכי פופולרית שראינו היום שיש, אז בזמנו, הייתה NGX Translate, ובהתחלה הייתה אמנם נראתה כמו משהו שאנחנו באמת הולכים להשתמש בו, אבל מהר גילינו שזה לא, אנחנו לא רוצים להכניס אותה. למה? קודם כל הספרייה היא כבר לא maintained, מינואר 2018, היא בעצם היוצר שלה אמר שהוא מפסיק לתמוך בה, ולא רצינו להכניס עכשיו איזושהי ספרייה שהיא כבר לא נתמכת מראש. דבר שני, ראינו שבעצם יש איזושהי, שיש איזושהי כמות מאוד מאוד גדולה של רישומים בעקבות ההודעה הזאת, שנוספה לספרייה הזאת, ואנחנו לא, וחיפשנו בעצם איזושהי אלטרנטיבה אולי שהייתה יותר עדכנית, או לפחות מתוחזקת, והסתכלנו על, בעצם על הבילט-אין שיש לאנגולר, גם לאנגולר יש מודול של I18N, אבל הוא ממש לוקה בחזר, ואפילו הם רק עכשיו הוסיפו את האופציה בעצם לתרגם, לא, להוסיף, לקבל את הערך של תרגום לא בתוך הטמפלייט, אלא בתוך הקומפוננטה. אז פשוט היה שם איזשהו חוסר של פיצ'רים, ומעבר לזה רצינו גם, זאת אומרת, נכון שיש שהספרייה היא בסופו של דבר לבוא ולבצע את הפונקציונליות הזאת, אבל החוויית משתמש שלי כמפתח עם הספרייה הזאת, היא הרגישה לנו שהיא מאוד מאוד לא כיפית לעבוד היום, זאת אומרת, לעשות תרגומים,
לנהל את המפתחות האלה, ולא יודע, להוסיף כל מיני פיצ'רים קטנים שאתה צריך, וזה היה פשוט לא כיף, כאילו, לא היה משהו שנבנה סביב זה. אז זה בעצם מה שהביא אותנו, מה שנקרא, לאסוף את הצוות ביחד. אז נתנאל בסל פנה אליי ואל איתי עודד, ובעצם אמר, חבר'ה, בואו, כאילו, אנחנו רואים שיש פה איזשהו תחום שלם באנגולר, שנראה שמ-2018 הוא קצת הוזנח. אז בואו נראה איך אנחנו בעצם באים ויוצרים את מה שרצינו שטרנסלוקו יהיה. זאת אומרת שניצור ספרייה שבאמת תענה על כל הדברים שאנחנו ראינו שהיו לנו חסרים, בין אם זה התחזוק שלה, הפיצ'רים, באמת איזשהו אקוסיסטם סביבה, וזה באמת מה שעשינו. אז קצת ככה באופן, ככה במה שנקרא על צה לשון, על מה בעצם טרנסלוקו בא ומוסיף לנו ונותן לנו. אז טרנסלוקו בא בעצם ומציע לנו lazy loading לטרנסלשן פייל, זאת אומרת שאם עכשיו משהו מאוד מאוד נהוג, שבאנגולר אנחנו עושים lazy load למודולים, אין שום סיבה שגם התרגומים שלנו לא היו כאלה. אנחנו יכולים להציג בעזרת טרנסלוקו כמה שפות במקביל, יש תמיכה ב-SSR, בטסטים, היא מאוד מאוד קסטומבילית, כאילו hackable לגמרי, אפשר לעשות כאילו גם עם המימוש הראשוני של טרנסלוקו, כאילו מה שמקבלים out of the box לא מתאים לך, יש לך אופציה כמעט להיכנס לכל חלק במנגנון ולהתקן אותו ולקסטם אותו איך שאתה רוצה. לוקליזיישן זה גם משהו שמאוד מאוד מתקשר לעולם הזה של ה-18N, זאת אומרת שלא רק שאם עכשיו יוזר לדוגמה מחליף את התצוגה שלי מאנגלית לאיזושהי שפה אחרת, לרוב זה גם אנחנו נרצה להציג לו את התאריכים, את הקרנסי, גם באותה, בוא נגיד, באותה שפה שהוא רגיל לראות את זה. אז טרנסלוקו בעצם גם חושף מודולים שעוזרים לעשות את ההתאמות האלה. ואחד הדברים המגניבים, שאני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק וייחודי לטרנסלוקו בעולם הזה, זה בעצם הגישה של איך אנחנו בעצם מוצאים את התרגומים האלה, זאת אומרת, איך אנחנו משתמשים בפועל בספרייה. אז אם יצא לכם להשתמש באיזושהי ספרייה של i18n, אז אתם בטח מכירים את הסינטקס הבא, זאת אומרת יש לי את הקיז שתיארנו מקודם, שמחזיקים לי בעצם את הערכים של התרגומים שלי, ומצד שני אני משתמש בפייפ או באיזשהו דירקטיב, שבעצם יודע לבוא ולעשות את האמרה. אז שיצרנו את טרנסלוקו, בעצם אמרנו שאנחנו רוצים שנייה לבוא ולחשוב על הדבר הזה, כי באפליקציות שהן מאוד מאוד גדולות, אז יש קצת חסרונות לדבר הזה, ורצינו לראות איך אנחנו בעצם תוקפים את זה מכיוון אחר. ומה שבעצם יצרנו זה ה-structural directive, הטרנסלוקו structural directive. אז מניח שהדבר הראשון שאתם רואים שהוא הרבה יותר נקי מבחינת הטמפלט, זאת אומרת אני דריי, אני לא חוזר עצמי בכל מקום עם הפייפ הזה, אבל זה לא מספיק. אתם מסתכלים עכשיו, אומרים כאילו, חושבים לעצמכם בראש, אוקיי, אז הטמפלט הזה נראה יותר נקי, אבל זה לא באמת, כאילו, מה, איפה היתרון פה? ויותר מזה, אני לא יודע מי שמכם שם לב, שבעצם ה-T הזה שאנחנו מגדירים הוא באמצע פונקציה, ואתם יכולים לבוא ולחשוב, רגע, אבל אותי לימדו לא להשתמש בפונקציה בטמפלייט, כי אז אני בעצם מריץ עוד פעם כל הזמן את החישובים האלה מאחורי הקלעים. אז קודם כל ה-T הזאת זה בעצם איזושהי פונקציה שהיא memoized, זאת אומרת שאנחנו לא מבצעים כל הזמן את החישובים האלה מאחורי הקלעים, אלא רק בפעם הראשונה. הדבר השני שבאמת זה בעיניי יתרון גם, שאנחנו מקבלים טמפלייטים שהם הרבה יותר דריי, הרבה יותר קריאים, אבל הקיקר פה, כאילו, היתרון האמיתי של טרנסלוקו זה אם עכשיו אנחנו מסתכלים על אפליקציה גדולה, שיש לה בעצם את האופציה להחליף את השפה ברנטיים. אז אם אנחנו מסתכלים שנייה עכשיו על הדוגמה הקודמת, על הגישה היום לכתוב את זה, אז כל אחד מהפייפים האלה צריך בעצם לדעת שהשתנתה השפה, כי הוא צריך לדעת לבוא ולהתקן את התרגום, צריך לדעת לבוא, אוקיי, על הקי הזה, לבוא ובעצם להביא את הvalue העדכני. זאת אומרת שכל אחד מהפייפים בכל האפליקציה שאני משתמש בו, אני יוצר מאחורי הקלעים איזשהו סאבסקריפשן שמתעדכן בעצם האם עכשיו מה השפה העדכנית. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הסטרקצ'ר הדירקטיב, זה קורה לי רק במקום אחד. אז אם אנחנו עכשיו הסתכלנו פה על קטע קוד קטן שבעצם עברנו מ-4 סאבסקריפשנים ל-1,
אבל כשאנחנו מסתכלים על זה רוחבית ברמת האפליקציה, יש לזה ממש אימפקט משמעותי. עוד משהו קטן ונחמד שאנחנו מרוויחים פה בעצם, שהפייפים האלה של התרגומים הם בדרך כלל הם עם קיו, מה שאומר שיש לנו בעצם, כל אחד מהפייפים האלה הוא אינסטנס בפני עצמו, אז גם פה בעצם אנחנו מקטינים את הזיכרון, ואנחנו משתמשים רק באחד. אז דיברתי ככה הרבה על העולם, ניסיתי להעביר קצת על טרנסלוקו, אבל אני חושב שהדוגמה הכי טובה היא פשוט לעשות את הלייב. אני רוצה שנעבור שנייה על הקוד ביחד, ונראה כמה באמת כיף וכליל להוסיף את טרנסלוקו, להשתמש בה, בכללי לעבוד עם i18n. אז יש פה איזושהי אפליקציה חמודה, שאין בה משהו יותר מדי. יש לנו את ה-home, ויש לנו את ה-to-do's, בעצם איזה שהם שתי דפים, שאני מניח שאני אראה לכם פה, שבעצם ה-to-do's שלי הוא איזשהו lazy loaded module, זאת אומרת שאנחנו מקבלים אותו רק כשאנחנו עוברים אליו. ואני עכשיו קיבלתי את הדרישה, בעצם אני רוצה להפוך את הדבר הזה להשתמש בעצם ב-i18n, ולא סתם שיהיה לי פה איזה שהם סטרינגים סטטיים. אז טרנסלוקו בהיותה אפליקציית, כאילו ספריית אנגולר, אז כמובן שיש לנו סכמטיקס. שזה בעצם כל מה שאני צריך לעשות עכשיו בשביל להוסיף את טרנסלוקו, לפחות במימוש הכי בסיסי. הוא דואג לעשות לי בעצם את הבוילר פלייט של המודול שצריך, אפילו יוצר לי את הקבצי תרגומים הראשונים. ויש לנו פה איזשהו סטאפ מאוד קטן וחמוד, שואל אותי בעצם איזה שפות האפליקציה שלי הולכת לתמוך בהם. אנחנו נתחיל עם אנגלית וספרדית, והוא שואל אותי האם אני בסרבר סייד רנדרינג, ואני, כרגע זה לא רלוונטי, אז אנחנו פשוט נעשה נו. עכשיו אנחנו רואים שהוא יצר לנו בעצם, הוא יצר לנו את הטרנסלוקו קונפיג, איזשהו בייס קונפיגוריישן, יצר לנו שתי קבצי תרגום תחת תיקייה באסט של i18n, שבעצם זה האנגלית והספרדית שלי, כרגע הם ריקים, והוא יצר לנו את הטרנסלוקו רוט מודיול, שזה בעצם איזשהו מודול שנותן את הבוילר פלייט קונפיגוריישן על ההתחלה. אם אנחנו רואים, יש לנו פה את האנגליש וספניש בתור השפות שאנחנו תומכים בהם, הדיפולט לנגוויץ' שלנו אנגליש, אנחנו תומכים ב-runtime language change, ויש לנו פה גם את הטרנסלוקו לואודר, שהתפקיד שלו בעצם לבוא ולטעון את הקבצים, אבל זה פחות מעניין אותנו כרגע. אז בואו נעשה שנייה מהדברים הפשוטים, אנחנו נלך בעצם ונוסיף פה איזשהו key חדש שנקרא welcome, ואנחנו נהיה יצירתי ונרשום פה welcome. אנחנו נוסיף את אותו דבר גם בספרדית, אבל אתם תסלחו לי, אני לא יודע ספרדית, אבל אנחנו נרשום פה in Spanish. אני אלך על welcome in Spanish. עכשיו מה שאנחנו רוצה לעשות, בעצם אנחנו נרצה לבוא ולהוסיף להום פייג' שלנו, בעצם לבוא ולהגיד לו, בוא ותרשום לי וולקאם לכל האנשים שעכשיו צופים בנו. אז אנחנו מוסיפים את הטרנסלוקו structural directive, אנחנו מגדירים פונקציה בשם T, כמובן שאפשר להגדיר פה כל מה שרוצים, אבל T מלשון translate, זה מתבקש קצת, ואנחנו בעצם אומרים לו, בוא תן לי את הערך, בוא תן לי את הערך של הכי הזה. עכשיו בוא נתחיל שניית השרת, בוא בעצם תלך ותביא לי את הוולקאם, אנחנו ראינו שיש לנו גם את זה באנגלית וספרדית, כרגע כמו שראיתם הדיפולט שלנו הוא באנגלית, אז אנחנו אמורים לבוא ולקבל פה את וולקאם. והנה יש לנו וולקאם, זה עד כדי כך פשוט לבוא ולהוסיף את הדברים האלה, ממש כאילו זה היה 15 שניות עבודה. עכשיו בוא נוסיף שנייה עוד איזה משהו קטן, הרי הוספתי גם תרגום בספרדית, ואז בוא נוסיף שנייה את היכולת להחליף את השפות. יש לי פה בעצם שתי כפתורים לפי ה-languages, שאנחנו תכף נראה מה זה, אנחנו נעבור הקומפוננטה, ובקליק על הכפתור אני בעצם רוצה לעשות, להפוך את השפה הזאת להיות אקטיב, אז כמובן שאני צריך בשביל זה את הטרנסלוקו סרוויס.
שהוא בעצם הדרך שלי לבוא ולעבוד עם הספרייה והקומפוננטות. אז לינקס כרגע הוא מרחק, אבל אנחנו בעצם רוצים שהוא יהיה, אנחנו רוצים שהוא בעצם יהיה כל הצפות שכרגע אני תומך בהן, וכמובן אני רוצה שבקליק אנחנו בעצם נחליף את השפה. אז יש לי פה את שני הכפתורים, EN ו-ES, וכשאני לוחץ על ES, אז השפה באמת מתחלפת ברנטיים לספניש. כמובן שאנחנו יכולים לראות שהוא מוריד את זה, זאת אומרת שאנחנו מתחילים אמנם עם, יש לנו פה את ה-EN JSON שאנחנו מורידים פה, ורק כאשר אני לוחץ על הספניש, כמובן אני מביא בעצם את התרגום המתאים. אז הגענו לאפליקציה שיודעת להחליף ברנטיים את השפה, בלי יותר מדי עבודה. עכשיו הדבר הבא שאני רוצה להראות זה בנוגע ל-Lazy Load Modules. אז יש לי באמת את ה-To-Do's שראינו פה מקודם, שאנחנו יודעים שהוא Lazy Loaded Module, הגדרנו אותו בו ב-App Routing עם Load Children. אז בוא נוסיף לו את ה-Transloco Module. ואנחנו נוסיף לו פה פרוביידרים. מה שאנחנו בעצם רוצים לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים לבוא ולהגיד לטרנסלוקו, היי, כשהמודול הזה ניתן, בוא בעצם תטען, תטען את התרגומים שרלוונטיים אליו. אז provide לטרנסלוקו scope, שזה בעצם הדרך שלנו לבוא ולסמל את זה לטרנסלוקו, וה-use value שלנו, אנחנו נמצאים במודול של to-do's, אז בוא נקרא לזה to-do's. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה ללכת בעצם לספריית i18n שלנו ולהתאים את ה... בעצם ליצור איזושהי תיקייה שהיא מתאימה לסקופ שהגדרנו עכשיו. אז יצרתי את תיקיית to-do's כי זה השם שנתנו לו, ועכשיו אנחנו נוסיף לה באמת את הקבצי תרגום, כמובן נוסיף לגיט, חשוב מאוד, ובעצם ליצור פה איזשהו שני טקסטים, this is demo for, ותכף אנחנו נסתכל שנייה על הבריסס האלה ונבין מה הם, ונוסיף עוד איזשהו סקשן, make it easier. אוקיי, אז הוספתי בעצם את שני הסקשנים האלה לספרדית שלי, וכמובן אני מתרגם את זה לספרדית פה, שאנחנו נדע בעצם שבאמת מתבצעת ההחלפה. אז כמובן שהדבר האחרון שנשארנו לעשות, זה בעצם ללכת לעמוד של ה-to-do's שלנו, לבוא ולקרוא ל-structural directive, אנחנו בעצם ניצרנו פה איזה שם, את שני התרגומים שלנו, אם זה section A ו-section B. אוקיי, עכשיו, מה זה הבריסס האלה? זאת אומרת, אני חושב שאחד מהדברים שאנחנו צריכים תוך כדי הריצה, אנחנו לא תמיד מציגים טקסטים סטטיים. אז זה בעצם הדרך שלנו לבוא ולסמן לטרנסלוקו. תשמע, יש פה איזשהו ערך שאני צריך שתחליף לי אותו ברנטיים. אז עכשיו אנחנו בעצם נעביר לו את הפרמטר של demo name, וכמובן שאנחנו נמצאים ב-AngularUP. אוקיי, ואז אנחנו נראה שבעצם, תכף אנחנו נראה בתוצאה, שהערך בעצם מתחלף לי בזמן הריצה. זאת אומרת שגם אני אחליף את הדמו name הזה לאורך האפליקציה, אז כמובן שזה יתתקן. בואו נראה. זה לא עבד לי. למה זה לא עבד לי? כי אנחנו נמצאים, יש משהו שחשוב מאוד לשים לב, כדי למנוע איזה שהם collisions, זאת אומרת שעכשיו לדוגמה אם בתוך ה-to-do's יש לי section A, וגם במיין שלי יש איזשהו section A, אני לא רוצה ליצור collisions. אז אוטומטית, אנחנו, בגלל שאנחנו נמצאים בסקופ, אנחנו בעצם צריכים לעשות איזשהו prefix לקי שלנו בשם של הסקופ. בגלל שאנחנו נמצאים ב-to-do's, אנחנו בעצם צריכים לעשות to-do's.section A, to-do's.section B, ואנחנו עכשיו נראה את זה מסתדר. כמובן שאנחנו יכולים לראות שבאמת זה נטען לנו מאחורי הקלעים, זאת אומרת ה-to-do's, אנחנו רואים שיש לנו פה עוד טעינה מעבר ל-EN-JSON הזה, יש לנו פה עוד טעינה של EN-JSON, אבל הפעם הוא בא לנו מה-to-do's. עכשיו כשאני מסתכל על הטמפלייט הזה, אמרנו שאחד הדברים זה בעצם שאנחנו דרייב, שאנחנו לא חוזרים על עצמנו, אבל קל לשים לב שאני חוזר פה על עצמי פעמיים בתוך ה-to-do's.
אז עוד משהו חמוד שחשפנו פה בתוך ה-Structural Directive, זה איזשהו property שנקרא read, ושזה בעצם בא ואומר, אוקיי, כל הקיס שאני הולך לשים מתחת, הם עכשיו הולכים להתחיל ב-to-do's, או בכל דבר אחר, אם אני עכשיו נמצא באיזשהו, אפילו במיין-אפ שנמצא בתוך דשבורד או משהו, כנראה שאני רוצה לעשות את הפריפיקס הזה, כדי לתת איזשהו קונטקסט לקיס שלי, ולא סתם לזרוק אותם בתרגום. וכמובן שאנחנו בעצם, מגיעים בעצם לאותה תוצאה, וזה עובד לנו. אז זה ככה באמת על קצה המזלג, טרנסלוקו, אני מקווה שראיתם ככה איך זה פלאג אנד פליי מאוד מאוד נוח, ובעצם חשבנו הרבה על איך אנחנו עושים את כל החוויה הזאת להרבה יותר נעימה, ויש דברים כמובן שלא אחלתי להעביר בדמו כזה קצר, אני מלמיס לכם להיכנס לספרה ובאמת לקרוא, ככה על קצה המזלג עוד דברים שיצרנו בעצם בשביל החוויה, הקיז מנג'ר, זאת אומרת שאני לא אצטרך כל הזמן ללכת ולתחזק את הפייל הזה של הג'ייסון שלי, זאת אומרת אני עכשיו בתהליך הפיתוח שלי הוספתי קי בטמפלייט או בטייפסקריפט, וזה אוטומטית בא ושם לי אותו בג'ייסון פייל המתאים, תמיכה במסאז פורמט, פלורליזיישן, שזה כאילו כל העבודה עם סטריגים של רבים ויחיד, כמו שאמרתי הלוקל, פרסיסט טרנסליישנס, כאילו הרבה פעמים אנחנו בעצם רוצים לבוא ולהמשיך לשמור אותם ללוקל סטוריג', preload lengths, אני יודע שהם הולכים להחליף לי את השפות, אז כאילו אנחנו יכולים לטעון אותם ברקע, ה-comments for translators, זה בעצם שאנחנו, הרבה פעמים אנחנו, יש לנו איזו חברה או מישהו שאחראי לעשות את התרגומים האלה, וחסר לו קצת קונטקסט, אז בעצם נתנו פה אופציה בקיז, להגדיר איזושהי קונבנציה של קי, נניח לדוגמה comment, בסוף שמים נקודה comment, ואז נותנים את הקונטקסט לקי, לאותו בחור שאמור לתרגם אותו עכשיו. יש לנו כמובן את האופטימייז והוולידייטור, ובאמת יש עוד הרבה הרבה דברים, אז אני באמת ממליץ לכם לבוא ולהסתכל ולשחק ויש פלייגראונד, אז תודה רבה לכל מי שהקשיב, אני אהיה זמין מחר בקומיוניטי זום בשעה 8:45 לסתם אהלן, שיחות, שאלות על טרנסלוקו, או שאלות בכללי, מה שאתם רוצים, תודה רבה.